לא מכבר קראתי איפשהו שתל אביב דורגה במקום השני בעולם כ-second sexiest city in the world, כלומר העיר השנייה הכי סקסית בעולם, ובאמת יש הדימוי הזה של תל אביב כמקום שההורמונים עפים באוויר וכולם מחפשים שם סקס ומוצאים אותו וכיף גדול. מצד שני, באופן פרדוקסלי, אין עם יותר פוריטני ויותר אנטי-סקסואלי שרואה בסקס דבר מלוכלך מהעם הישראלי. וכאן אנחנו מגיעים לפרשת סילבן שלום, שנכון, לכאורה, כאמור, שום דבר לא נבדק במשטרה, עבר עבירות של הטרדה מינית או ניצול מרות וכל הדברים האלה, שאכן אני, מי אני שאגיד שאסור לציית להם? צריך. אבל אוקיי, עבירה, עבירות, כל מיני, יש כל מיני עבירות. על כל סוגי העבירות, הישראלים הם די סלחנים, או בואו נגיד, מאוד מאוד סובלניים. ברגע שהדבר מגיע לסקסואליות, הם יוצאים מדעתם. דעתם נטרפת. למה? כי הם לא מסוגלים לצאת מהלופ הזה שרואה את הסקס כדבר מלוכלך.